נול הוא כלי הריגה. באלף, לא בהי. כזאת בדיחה של סקנים. לום, נול באנגלית, בא מהמילה ג'לומה, שזה כלי, המכונה. הנול משמש להריגת בד, הבנוי מחוטי אורך ורוחב, שתי וערב. השתי הוא התשתית אליו מערבבים את הערב. מה שבעצם הוא עושה זה שהוא מותח את חוטי השתי כדי להקל על חוט הערב לעבור מצד לצד. יש המון סוגים של נולים, אבל העיקרון בכולם הוא די פשוט. חוטי השתי מושחלים בנירים שתלויים על בתי נירים, מסגרות. לנולים יכולים להיות בין 2 עד למעלה מ-30 מסגרות. כל פדל מחובר למסגרת. ככה ההורג יכול לשלוט איזה חוטים הוא מרים למעלה ואיזה הוא משאיר למטה. הבוכייר, הסירה, מכילה את חוט הערב. היא מושלכת מצד לצד ומעבירה את חוט הערב בין חוטי השתי. לפני ההריגה, ההורג צריך לתכנן את אורך ורוחב ההריג, צפיפות ההריגה והדוגמה הרצויה. הפאטרן בנוי על הסדר בו מושחלים חוטי השתי בתוך המסגרות. ככל שיש יותר מסגרות, ניתן לשלוט על יותר קבוצות חוטים, מה שמאפשר להרוג דוגמאות מורכבות יותר, כי בעצם יש יותר שליטה על הרמה והורדה שלהם. ההיסטוריה הרחוקה של הנול חוזרת אחורה 5,000 שנה לפני הספירה, לאזור מסופוטמיה, שם נמצאו נולי מסגרת עתיקים, סוג של סבא רבא של הנול. מאז, לאורך ההיסטוריה, מופיע הנול בתרבויות שונות ברחבי הגלובוס כמו מצרים, יוון, הודו, סין, פקיסטן, אתיופיה, צפון אמריקה ואפילו אוסטרליה. אוסטרליה? אתה בטוח? חשוב לדעת שהחומרים מהם השתמשו להריגה היו משתנים בהתאם למיקום, תקופת הזמן וההקשר התרבותי. נול הרצועה האחורית, או נול מותניים, הוא הנול הכי לואו-טק שיש. ניתן להקים אותו בכל מקום, כשקצה אחד מחובר לעץ או לעמוד, והצד השני מחובר לגוף ההורג. נול מסגרת הוא נול המורכב ממסגרת מלבנית או מרובעת, כאשר חוטי השתי מתוחים לאורך בין החלק העליון לחלק התחתון של המסגרת. נול משקולות הומצא ביוון העתיקה, שכובד המשקולות נועד למתוח את חוטי השתי. נול רצפה הוא נול גדול וניצב, שניתן להפעלה על ידי הידיים או על ידי הרגליים, ממש כמו זה שיש פה מאחוריי. פליינג שאטל, המעבורת המעופפת. ב-1733 המציא ג'ון קיי את המעבורת המעופפת לנול הרצפה. הבוכייר, הסירה בעברית, אפשרה לייצר בדים רחבים יותר במהירות גדולה יותר. נול קיטור 1785, תחילת המהפכה התעשייתית. השתמשו בכוח קיטור כדי להפוך את תהליך ההריגה לאוטומטי ולהגדיל את כמות הייצור. נול הז'קארד, או המחשב הראשון, הומצא על ידי ג'וזף ז'קארד בשנת 1801. הוא משתמש בכרטיסיות מחוררות כדי לשלוט בתוכנית ההריגה, מה שמאפשר ליצור דפוסים מורכבים יותר בקלות. אגב, נול הז'קארד הוליד את קוד המחשב 0101. דובילום. אין פה משהו מיוחד, הוא סתם דובי. 40 שנה אחרי הז'קארד הגיע חידוש נוסף, הדובילום, אותו ניתן להתקין על גבי הנול כדי לשלוט בהעלאה והורדה של חוטי השתי במהלך ההריגה. המילה דובי מגיעה מצירוף המילים דרובוי, שהיה עוזר להורג להרים ולהוריד את חוטי השתי כדי ליצור דפוסים מורכבים יותר. המצאת מנגנון הדובי חוללה מהפכה בתעשיית הטקסטיל. היא אפשרה ליצור דוגמאות ועיצובים מורכבים יותר ביעילות רבה יותר, הרבה יותר ממה שהיה אפשר עד אז. במאה ה-20 פותחו סוגים חדשים של נול, כמו נול סילון אוויר, נול ריפר, סילון מים ונול הקלייה. הם משתמשים בשיטות שונות כדי להחדיר את חוט הערב לתוך חוטי השתי. הם בעצם סוג של רובוט שמייצר בדים בקצב מסחרר. בסך הכל, האבולוציה של הנול מונעת מהרצון להגביר את היעילות שבייצור, ועדיין להשאיר מקום ליצירתיות. הוא יהיה הכי טוב. הוא יהיה פשוט גרלי. טוב.